כשהתחלתי לתת את ההרצאה, אז קצת לי ברור שהמטאפורה, שדאטאבייסים קצת כמו מבוכים, הם משהו שבעצם אפל וחשוך שנמצא בתשתית, בבסיס, מתחת לאפליקציה שלנו. ויש שם כל מיני... ומבחינתנו כמתכנתים הם בצורה, בהרבה מקרים, תיבה שחורה. אנחנו יודעים שזה שם למטה, אנחנו יודעים שיש שם דברים חשובים, אבל זה כל מיני דברים מתפתלים שמחברים אחד על השני בכל מיני צורות שלא בהכרח ברורות לנו. וכמובן שהן מלאות באוצרות, מלאים באוצרות, בסדר. וכמובן הם מלאים גם במלכודות, כמו SQL, שזו שפה חדשה שמאפשרת לנו לראות לעצמנו ברגל יותר מיותר מפעילים. וכיוון שזו המטאפורה שלי, אז מצאתי בסיס נתונים שהוא בסיס נתונים של מבוכים ודרקונים, שוחרר תחת רישיון אופן סורס, וכאילו מישהו, אי אפשר לקרוא לזה, אנחנו מבחינים בצורה רשמית, זה קיים, כל אחד יכול להוריד את זה, לעשות עם זה מה שהוא רוצה, ומישהו היה מאוד נחמד ושם את זה בעצם להמון PDFים, להמון אקסלים, ומתישהו זה הגיע להמון MySQL. הכנתי את זה ב-MySQL. ואני אשתמש בכלים שיש לנו כדי, בכלים שאני מדבר עליהם כדי להסתכל קצת על הדאטה הזה. עכשיו, הכלי הראשון שאני אזכיר אותו שמה שהוא עושה הוא בעצם מתרגם הגדרות של בסיסי נתונים מהגדרה אחת להגדרה שנייה, מצורת ייצוב אחת לשנייה, וכאמור הוא מתרגם אותם לכל מיני דברים שימושיים, בין אם אלו דיאגרמות, בין אם אלו הגדרות של בסיסי נתונים בשפה אחרת. גם בקרצוץ, אבל בגדול, זה שם המודול שמתקינים סיפן, שנמצא על סיפן. יש לו המון תת מודולים בהפצה הזאת, אפשר ללכת שם לאיבוד, אבל בגדול הדברים השימושיים שם הם כלי command line, שנקראים SQLT, שהוא כלי שכאמור מתרגם SQLT גרף ו-SQLT גרף של כלים שנותנים קצת יותר אפשרויות לתרגם מייצוג של דאטאבייס לדיאגרמה, ו-SQLT דיף שהוא ניסיוני, זאת אומרת התמיכה שלו היא מאוד חלקית ברוב הדאטאבייסים, אבל הוא אמור לאפשר לנו להשוות סכמות, בעצם לראות מה השתנה בסיס הנתונים שלנו, איזה טבלאות צריך להוסיף להם עמודות וכו'. עכשיו, כדי להבין, כדי למצוא את העניין הרגליים בתיעוד של ה-SQL Translate, SQL Translator, צריך להבין שיש שני מושגים. אחד זה פרסר, שהוא מפרסר את ההגדרה שעליה אנחנו הולכים להסתכל, והשני הוא פרודוסר, שהוא מייצר את האוטפוט שאליו אנחנו רוצים לתרגם. כאילו שמה שאנחנו מתרגמים אליו. כן. המצגת הזאת כאמור מאוד קשיחה, אבל...
אוקיי. עכשיו, מה בעצם עשיתי פה? הרצתי את הפקודה STRB. הפרמטר מינוס F אומר ממה, from. ממה אני מתרגם? DBI זה המודול ה-DBI של פר, שנותן לנו איזשהו אינטרפייס גנרי למחצה לגישות לדאטאבייסים. הפרמטרים הבאים די ברחו לקצה הלוח, הם פרמטרים שה-DBI parser צריך כדי פשוט לגשת לבסיס נתונים, במקרה זה בסיס נתונים של MySQL. אז הוא צריך שם משתמש, סיסמה וקונקשן שאומר לו לאיזה בסיס נתונים הוא מתחבר. והפרמטר האחרון זה מינוס T2, זה הפרודוסר. אני רוצה בעצם ש-DBI, שאנחנו נתחבר אל הדאטאבייס, ואנחנו נייצר הגדרות של הדאטאבייס ב-MySQL. אני כן, אז בואו נסתכל על ה-output. ה-output הוא עכשיו... עשיתי להוריד הרי כקובץ. מ-35 MySQL, אתה רואה created MySQL Translator, producer MySQL, עם תאריך, set foreign key, checks, דאטה, והוא מתחיל את הטבלה הראשונה. כן, והקלאס הזה הוא לא, הוא קלאס של D&D, זאת אומרת, גנב, לוחם וחור, אנחנו רואים שיש פה type, alignment, hit die, skills, skill points. אם אנחנו יורדים למטה, אנחנו רואים שיש פה עוד טבלאות. הוא מכניס שם רק את הסכמה, הוא לא מכניס דאטה שלו. מה? הוא לא מכניס דאטה, רק סכמה. לא, זהו, רק סכמה. זה כמו MySQL dump מינוס D נדמה לי שם. כן, הוא מגביל את עצמו רק להגדרות הדאטה-בייס. עכשיו, אני יכול להריץ את אותה פקודה. אבל במקום MySQL אני אגיד באורקל. ניקח לי את הזמן. ובסוף... אנחנו נראה קובץ מאוד דומה, אבל בהגדרות של אורקל. עכשיו, מי שמכיר MySQL יודע שמאוד נפוץ שיש עמודה שהיא ה-ID המזהה של הטבלה, שהיא מוגדרת כ-auto-increment. כן, באורקל המנגנון של האוטו-אינקרמנט לא קיים. במקום זה, אז במקום זה הוא יוצר סיקוונס, שזה מספר שנשמר בדאטאבייס, אובייקט בדאטאבייסים של אורקל, שנותן לנו כל פעם מספר חדש, מספר חיובים, עושה אינקרמנטציה על איזשהו אובייקט בדאטאבייס. ופה יש את כל הגדרות הטבלה. נגיד, הדבר הזה הוא סילוב במקום טקסט, כמו בהגדרה של MySQL. אני נמצא את הטריגר. כן, create or replace trigger, before insert on table, for each row אז הוא, כן, הוא יוצר טריגרים. עכשיו, רגע, היה עוד משהו פה, בואו נסתכל על בסוף הטבלה. יעלה קצת. engine InnoDB, auto-increment,
אני לא יודע אם הוא רק להבין מה הדברים האלה. אז יש פה איזשהו חלוף, שאולי אנחנו צריכים לראות איזה ידעים, התרגום שלו הוא לא, הוא לא בהכרח נהדר. אוקיי, זה הדוגמה עם אורקל. דוגמה הבאה פשוט לייצר גרף. הדאטאביס הזה הוא פשוט המון אקסל, המון אקסלים, זה לא קובץ תמונה מעניין. יותר גרוע הוא פורמט PNG, אז אני לא ממש יכול לעבוד איתו כל כך, אבל אני מסתכל על הפקודה, אז בעצם אותו SQLT שיצר לי גם של MySQL ואורקל, פה אני עדיין אותו, הפרסר שלי הוא אותו פרסר, אבל האוטפוט שלי הוא גרף ויז, ואני לא מעביר לו שום פרמטרים, אז בדיפולט הוא מביא לי PNG שלו. אם אני ארצה קצת יותר שליטה על הגרפים שאני מייצר, אז אור בטר. אני צריך לגלות מה כתוב שם באור בטר. SQL T graph, meaning from MySQL to SVG. ויש לי פה את הקובץ MySQL ספיקי, אז יש לי רזולוציה מאוד טובה, אני רוצה זום. וכיוון שזה גרף ויז, אז אם היו קיימים לי כל מיני קיז, פורם קיז, דברים כאלה, הוא היה מצייר לי קווים. יש גם פרמטרים שאפשר להעביר לו, Natural Join, Natural Join, Primary Key Only, אני עשיתי את זה עם Natural Join, והוא פשוט צייר לי קווים אקראיים. כאמור, אין שם שום דבר. נשים את מסורס. עכשיו, קיצור, לסיכום, SQL Translate, interesting but broken. והרבה פעמים אתה רוצה לעשות משהו, אתה מגלה שהוא לא ממש תומך, זאת אומרת, הפרסר שלו, למשל, הפרסר של אורקל די באגי, אבל ה-DBI פרסר יכול לקרוא דאטאבייסים של אורקל יפה. אז לפעמים צריך פשוט, צריך ללכת קצת ככה, לא לתרגם ישיר, אלא לתרגם... אז זהו, זה מודול שמעדכנים אותו, מעדכנים אותו בצורה די שוטפת. בגלל שאנשים שמתחזקים את המודול הזה,
שיש להם רליסט דרך יומיים. מסתמכים עליו בכל מיני מקומים. אבל אני, כשאני ניסיתי להשחק עם ה-SQL Translator, אז אני אמרתי, טוב, נגיד את ה-SQL Diff, שעושה דיפים בין דאטאבייסים, אמרתי, זה יכול להיות שימושי, אבל חסר תמיכה באורקל, נו, נוסיף את התמיכה באורקל, זה לא צריך להיות כל כך מסובך, צריך לממש איזה 5-6 פונקציות. ואחרי שבערך עשיתי את זה, גיליתי שמישהו כבר עשה את זה, הגיש להם פול ריקווסט בגיט-האב, ואני לא יודע, הם לא עובדים עם גיט-האב, והם אומרים, תשלחנו טסטים. ואני חושב שבהרבה מקרים מישהו גילה שהדבר הזה עושה בערך את מה שהוא צריך, כאילו אם הוא יצליח להבין מה, למצוא את ה... להבין מה זה הפרסל פרודוסר שהם מדברים עליהם בכל מקום, התיעוד לא כל כך רואה. אז או שהוא הצליח לעשות, או שהוא שינה את המודול כדי שיעשה את מה שהוא רוצה, לא עשה פאץ' מסודר עם טסטים, והדבר הזה קצת תקוע. זה גם מודול מאוד ישן. הוא התחיל בתור, הוא נקרא SQL Fairy, שזה היה משהו ב-Freshman, או Source Code. חוץ מ-MySQL, פוסטגרס. באמת אנחנו הולכים ב-SQL Live. הדמו דאטאבייס של כל דבר כזה. אוקיי, DBAX Class, שהוא Object Relational Mapper. Object Relational Mapper, כי הוא כמעט כל... כמעט כל סביבת פיתוח מכיל איזושהי קומפוננטה שהיא בערך סוג של Object Relational Mapper, הוא Rails, Django, בג'אווה יש כל מיני... שהרעיון הוא פשוט לתת לך גישה לטבלאות בדאטאבייס באמצעות קלאסים ואובייקטים. עכשיו... כתיבה וקריאה? מה? כתיבה וקריאה? כן. עכשיו, המודול הזה במידה מסוימת הוא מין תמונת מראה של SQL Translate. זאת אומרת, SQL Translate, מן הסתם הוא חייב שיהיה לו איזשהו ייצוג ביניים של הדאטאבייס. כדי לתרגם מאלף לבית, הוא צריך שיהיה לו איזה משהו ביניים. אבל הוא לא חושף לך את זה, לא בתיעוד ולא כל כך ב-API. הוא מהר מאוד מעביר את זה לפרודוסר, ושהפרודוסר ישבור את הראש ויביא לך משהו אחר. זאת אומרת, אתה... ההגדרות של הדאטאביס לא חיות כמעט בתוך הקוד. לעומת זאת, ב-DBAX Class, מבחינתם, תנהל את כל המבנה של הדאטאביס שלך מתוך פר. אז אם מדברים על Object Relational Database, אז יש מונח שנקרא Object Relational Impedance Mismatch. חיפשתי Impedance Mismatch, מצאתי Object Relational Impedance Mismatch, כי זה... זה מה שגוגל נותן לנו. זה מונח שהוא בא מעולם הנדסת חשמל, ובגדול הוא אומר שהדברים האלה לא מסתדרים טוב אחד עם השני. אנחנו, כאילו את האובייקטים, האובייקטים של האפליקציה שלנו, בקוד אנחנו אוהבים לתאר בעזרת קלאסים, בדאטאבייסים רלציונים אנחנו מתארים אותם בעזרת טבלאות ויחסים בין טבלאות. זה שתי ראיות עולם שלא מתחברות, זה כמו אלפים וגמדים, אם נחזור במטאפורה שלי. כן, הם כל הזמן מתנגשים אחד עם השני, לפחות בתיאוריה. השאלה אם יכולים לשתף פעולה. אז ככה, DBAX Class מתחיל, הוא בעצם התחיל ב-2005 ועומד בהשראת פרויקט אחר שנקרא Class DBI שדי קפה על שמריו, והוא בעצם מתחיל מהגישה של כל טבלה מיוצגת על ידי איזשהו קלאס. הקלאס הזה נקרא, הוא מסוג DBAX Class Result, וזה גם מייצג את
כאילו את הגדרת הטבלה, והוא גם אובייקט של מימוש של שורה בטבלה. וכאילו, יש לו איזה multiple inheritance. בתיאור שלהם אתם תיאור שהם מדברים result source ו-result. ושניהם מתכונשים באותו דבר. עוד קלאסים חשובים כדאי לזכור, כדאי להכיר, זה DBAX קלאס סכמה, שהוא אובייקט שמייצג לי בעצם את כל הסכמה של הדאטאבייס, והוא אחראי על לטעון את כל הקלאסים האחרים, בעצם לארגן לו איזושהי הגדרה של איך הדאטאבייס עובד, איך הטבלאות מתחברות אחת לשנייה, מה היחסים אליהם, והוא גם מה שמחזיק את הדאטאבייס קונקשן שלנו, ונותן לי את כל השירותים שבעצם יש בספרייה הזו. ונקטע קשות. אבל DBAX Plus Result Set, שהוא קלאס שבעצם מייצג לי את התוצאות של חיפוש. אבל הוא יותר מייצג את התוצאות של החיפוש, הוא גם מייצג קצת את התוכנית של את התהליך של החיפוש, התוכנית של החיפוש. והוא מה שמשמש את אנשי ה-DBAX Plus לרוב במקום SQL. במקום SQL אנחנו עובדים עם אובייקטים של DBAX Plus Results. הדרך הכי פשוטה לראות את זה, מה המימור, זה להתקין את המודול הזה. DBAX Plus Schema Loader, שמאכילים אותו דאטאבייס, והוא מייצר סט של קלאסים בשביל לעבוד עם הדאטאבייס. אוקיי, מה שיצא לי בתקייה שנתתי לו, זה namespace אחד, namespace שנתתי לו בעצם, תחתיו עוד namespace, סכמה, שתגידו לי איזה פרימי, סכמה PM זה אובייקט של הסכמה שלי, שהוא אובייקט מאוד, מאוד קצר, הוא בעצם עושה load namespaces, שזה טוען את כל מה שמתחת לסכמה. זאת אומרת, כל הקלאסים האלה מתענים. ברגע שאני... כל קלאס הזה מייצג טבלה בדאטאבייס? כן, כל קלאס הזה מייצג טבלה בדאטאבייס. כן, ה-SQL קלאסים האלה, equipment, domain, fit, equipment, domain, fit, אוקיי, עכשיו מה יש מכל הדברים האלה? כל אחד מהם הוא משהו שיורש מ-DBAI, הוא כאילו, נקרא לו DBAX DBAX Class Result, אבל הוא יורש מ-DBAX Class Core, שהוא תערובת של כמה קלאסים. יש שימוש מאוד, מאוד כבד ב-Multiple Inheritance בתשתית של DBAX Class. והוא מייצר לי קוד, והוא מתעד לי, נגיד הוא יוצר לי, פה יש package table שם הטבלה, עכשיו רק בסוף אני מביא אותם
פרוטוטייפים של כל ה... יש לו אחר כך אד קולומס, שם הקולום, ואז איזה השרף של תכונות של קולום. חלק מהם הוא, האמת שברובם הוא לא משתמש, לפעמים אם יש לנו קלאסים שמתלבשים על DGF קלאס, נגיד, ומייצרים תפסי HTML, אז הם משתמשו, הם יכולים להשתמש בהגדרות האלה, טייפים של סטרים, טייפים של... נומרים, אם אנחנו רוצים ליצור דאטאביס מההגדרות האלה, אנחנו גם יכולים וגם אנחנו משתמשים בכל ההגדרות האלה. אם אנחנו רק רוצים לעשות סלקטים או אפילו אפדייטים וקריאטים על סכמה קיימת, אז אנחנו יכולים פשוט לתת, ב-add columns אפשר פשוט לתת את שמות הקלאסים שלנו. שמות העמודות שלנו, האקססור שאנחנו רוצים לעשות. זה רק טבלאות, איך אתם מתמודדים עם פיוס? אז מה שאני ראיתי, אם קיים view, הוא יכול... אם קיים view, אז הוא יכול פשוט ליצור לו קלאס. טייבל יהיה שם ה-view, וכל העמודות יהיו עמודות של הפיוס. הוא גם יכול ליצור view וירטואלי, שזה הדרך שלהם לטפל בעצם עם סאב-סלקטים מורכבים שאתה רוצה אותם בתור. משהו בין ליצור את ה-view בדאטאבייס ולהשתמש בו הרבה בקוד. אוקיי, עכשיו איך אנחנו, עכשיו שיש לנו בעצם, שהשתמשנו בקיצור הזה, אז אנחנו יכולים לגשת את הדאטאבייס. עם הפרמטרים של החיבור לדאטאבייס על אובייקט הסכמה שלנו. מאובייקט הסכמה אנחנו יכולים לבקש result set עבור אחד מהresult קלאסים שלנו, כמו מגדיר לגלות. ועבור הresult set, אז למשל אני מבקש פה את התוצאה הראשונה ואת כל העמודות שלה, את הערכים של כל העמודות שלה. מה שאתה תעשה, אתה בעצם תעביר עידים, אתה רוצה איפה מסוים את המונח, או אתה תעביר לימית, אם אתה רוצה להגיד רק את התוצאה הראשונה, 10 התוצאות הראשונות או 20 התוצאות הראשונות. אז מה ש... אתה לא מבין הרצאה עכשיו או משהו? כן. שמת אותם לעשות תרגיל. אז אתה מדבר את זה? אתה סיימת מזמן, אני לא יודע מה. טוב, בסדר. זהו, כן, אז אפשר לעשות גם... אוקיי, אז בסדר. פה יש לי פשוט קוד מאוד... סיריאליזציה שהיא קצת דאטאביס אגנוסטי, היא אומרת, טוב, יש לנו אובייקטים מוסיים ואנחנו ננסה להם סיריאליזציה, בעצם נשמור אותם, אפילו לא סיריאליזציה, ממש נשמור אותם בתוך דאטאביס בצורה חכמה. כיוון של אובייקטס או משהו כזה,
כאילו, האנשים של ה-DBI Experience Class, אז הם קודם הם פוחדים ממוס קצת, כי כולם פוחדים ממוס, אנשים אומרים, לא, זה נשאר עמוס, זה נורא, הביצועים של זה יהיו איומים נוראים, יהיו איומים סטאקרסים בדיקרים, אז מה, בכלל תופסים מאוד מאוד שנקרא מור, שהוא אפגרדו למוס, יש המון כאלה, מאוס וכאלה, הוא פשוט אין לו שום מטה קלאס, שום... מה שבעצם כבד במוס, אני חושב, זה שהכל נשאר פתוח, או... זה מטה אובג'קט, זאת אומרת, גם הקלאס שלך הוא אובייקט, שאתה יכול לעשות לו מניפולציות רנטיים, אז מור לא עושה את זה, וזה נותן לו ביצועים יותר מהירים, אבל כן, אני מבין שאתה יודע. אוקיי, אז כן. בואו נראה אם כאילו אפשר דרך הספרימה להביא את כל המקורות, אפשר להביא את כל ה... בעצם לקשר דברים על איזו עושה. יש BBIX קלאס בזאת סטרפאנק, ואני... הדבר הזה מעביר כל מיני פרמטרים, ואני מכניס אותם לתוך ההשים של BBIX קלאס מקבל ומייצר ל... אחד הדברים שמגניבים ב-DBIX קלאס זה שאפשר פשוט לתת לו פלאג שאומר כל ה-SQL שאתה עומד לבצע זה פיס. וזה כאילו מאוד האנשים שפרנואים ואומרים, טוב, אני מעביר כל מיני קאשים של הרן, של אובייקטים, ומה, איך אני יודע מה לעשות עם זה, אז איך אני יודע מה הוא עושה עם זה, ואם בכלל... אז אפשר להעביר לו משתנה סביבה, ופשוט להפיס את ה... שאלות, אני לא יודע.